פיקוד העורף חוגג 29 שנות הגנה על העורף. מי חוגג 29? זה אפילו לא עגול. בר, בשנה שכזאת, כל סיבה היא סיבה למסיבה בהתאם להנחיות. טוב, את ביקשת. כבר 29 שנים שפיקוד העורף כאן, מחלץ ומציל חיים בארץ ובעולם, מספק מידע ומענה לכל פנייה, מדריך כיצד להיערך ולנהוג בחירום, ומספק התראה והנחיה מצילת חיים. מספק אותך? טוב, הבנתי אותך. כבר 29 שנים פיקוד העורף מוודא שהמיגון מציל חיים, נערך לכל אתגר עתידי. פועל יחד עם רשויות מקומיות, משרדי הממשלה וארגוני מתנדבים, דואג שנהיה איתנים בעורף כדי לנצח בחזית. וישנו גם העניין הקטן הזה של הסיוע למאבק בנגיף קורונה. וואלה, אין סיבה למסיבה. מעניין איך נחגוג את 30. פיקוד העורף, הפיקוד של המדינה.